סלימאן השאפי אחרי מגיבים לדברים של גרינבלט ברשות הפלסטינית. טוב, האישיות הבכירה ביותר בחמאס, יחיא סנואר, איש חמאס ומנהיג חמאס בעזה וגם בגדה, הוא אמר בפירוש היום לא דנים בהכרה במדינת ישראל, חמאס לא תכיר במדינת ישראל כפי שעשתה בעבר, אין שום סיבה שהיא תעשה את זה עכשיו, וגם לא יגעו בנשק של עז א-דין אל-קסאם, מדובר בין 45 אלף עד 50 אלף נושאי נשק, נמצאים עכשיו במחתרת, מתחת לאדמה, ומה שהם נתנו לאבו מאזן בהסכם הפיוס זה מעל האדמה. לא מדברים על מתחת לאדמה, זה יישאר סוד כמוס, לא לדבר עליו, גם בפתח דרך אגב מודיעים, אנחנו לא דיברנו על סוגיות כמו מנהרות למשל. אני, לא רק לא לגעת בנשק, אלא גם לא לגעת בנשק אחר, מסוג אחר כמו המנהרות. על זה מבחינתם זה סגור, זה כן. עניין שגם אם יעלה להם בעוד מבצע צבאי, אם לא יוותרו על זה. אנחנו תהינו כשמחמוד א-זהאר ממש ביום חתימת ההסכם אמר אני רוצה שמישהו ייגע בנשק של, של המוקאומה, של ההתנגדות הפלסטינית של חמאס, בהחלט. ואז אמרנו מה הוא, נטרפה עליו דעתו, הוא מדבר על מנת להפיל, לסכסך או להפיל את ההסכם פיוס, אבל הוא צדק והנה עכשיו הוא מקבל גיבוי מראש התנועה. כן.